back in ETV. Welcome again to Balcony TV Tel Aviv. אני לוצה, ונמצאת איתנו היום טל פוגל. שלום. מה שלומך? קצת גשום בחוץ, כמו שאתם רואים, אז ירדנו מהבלקוני, אבל גם פה נחמד, ונמצאים איתנו. תציגי בבקשה את החבר'ה פה. אמיר גרומן על הרצפה, על הסינטי, ונדב גורלי על התופים. מגניב, מה אתם הולכים לנגן היום? הרמות של חלומות. בבקשה, תהנו. תודה רבה. Thank you.
טל פוגל, ערימות של חלומות. נכון. איזה יופי, איזה סאונד חלומי. תודה רבה. ממש נהנתי. הוצאת אלבום לאחרונה, באותו שם. כן. ספרי לנו קצת עליו. זה אלבום שעבדתי עליו עם אמיר במשך שנתיים. הוא בעצם מתעסק בגבול הדק הזה בין חלום למציאות, מה שאתה רוצה שיהפוך לחלום, למציאות. זהו, זה היה תהליך מאוד מרתק. גם בעצמך מבלבלת בין חלום למציאות אחרי על הוצאת אלבום, שבטח גם בעצמו סוג של הגשמה של חלום. כן, כן. זה חלום שגשמתי אותו, והוא עכשיו קורה. אז צריך, את יודעת, לחיות עם זה. ומה הוא הולך לקרות איתו, בקרוב נגיד? אז יש אלבום שני שאני עכשיו עובדת עליו, ובחודש מאי אני מגיעה לצוזמן בתל אביב להופעת סולו. זה בעצם נקרא אמן החודש, שזה כל שבוע במהלך חודש מאי ביום רביעי. תהיה הופעה עם אורח, אורחת, וזהו. אז אל תשכחו להגיע לצוזמן בחודש מאי, כל שבוע את הולכת להופיע שם, נכון? כן. אז זה הולך להיות מגניב. בואי נראה את האלבום שלך. יש שמועות שאת ציירת בכלל את הקאבר של האלבום. כן, נכון. שבמקרה נמצא פה איתנו. כן, זה אלבום, וזהו, אפשר לרכוש אותו בבנדקמפ או באתר שלי. בדיוק, תיכנסו לטל פוגל בבנדקמפ, בפייסבוק, ביוטיוב, ואל תשכחו גם להיכנס לבלקוני טיווי תל אביב בפייסבוק, תלחצו לייק ותהיו איתנו גם שבוע הבא. בלקוני טיווי.